רבותיי, צריכים לדעת. צריכים לדעת, אדם בעולם הזה לא בא פה לשחק. אתה לא באת פה לבחור לעצמך מה אתה רוצה. אתה באת פה לעשות את מה השם רוצה בשבילך. אתה באת פה לשליחות שלך. שלח לך אנשים, רבותיי, שלח לך אנשים, כל אחד צריך להגיד לעצמו, אנשים, שלח לך, כך חשבתי על זה, אנשים, שלח לך, בוא תחפש מה השליחות שלך, מה השם רוצה ממך, אולי ממך דווקא הוא רוצה, כמו שאמר רבי לוי יצחק מרדיצ'וב, את הכיפול של הדגים, עם כאב הלב שלך, את הלב לשבר שלך הוא רוצה, מאיפה אתה יודע מה השם רוצה ממך? השם שם אותי באיזה שכונה עם חילונים, ועם זה, ועם שירים בשמה, אולי דווקא השם רוצה אותך, דווקא שם השם רוצה אותך. בואי, אני אשים אותך במרכז ירושלים, אני יודע איפה כל החרדים. עוד דעתי אחד, חזק וברוך. נעלם בנוף. אבל פתאום, רבותיי, היה איזה אדמור אחד, אני לא זוכר מי זה היה, הוא היה גר בתל אביב. הוא היה מתלבש, תמוני, מהליבוש של האדמור, ויש לו מקל מכסף, והיה הולך ברחובות של תל אביב. הולך וחוזר. הולך וחוזר. אמרו לו, הרב, רוצים להבין לך איזה מכשיר שתעשה את ההתעמלות בבית. אמר להם, לא, אני רוצה ללכת פעיר ברחובות. אמרו לו, למה? אמר להם, אני רוצה שבני האדם יראו איך נראה יהודי אמיתי. אני רוצה שיראו איך נראית דמות מלבושו של יהודי אמיתי. אני רוצה בכוונה לצאת לרחוב, שיראו את זה. רבותיי, יש לך שליחות. יש לי שליחות. יש לנו שליחות. יש שליחות אינדיבידואלית שלך, יש שליחות כללית של כולנו יחד. כל אחד אמור לראות באמת לשם מה אני כאן.